עוד מיהו. עכשיו תעשי כמו איך שחתולה בוכה. עכשיו איך שכלב נובח. חזק. יותר חזק. יותר חזק. הכי חזק. עכשיו איך שסוס עושה. עכשיו תעשי איך שחווה בוכה. יותר חזק. יותר חזק. עכשיו תעשי איך שבני בוכה. עכשיו תעשי איך שבני צועק. איך בני צועק? עכשיו תעשי איך שאמא צוחקת. איך אמא צוחקת? עכשיו תתני לי נשיקה. עוד אחת. יותר גדולה. הכי גדולה. עכשיו תגידי I love you. עכשיו תגידי כן, כן, כן. תגידי נן, נן, נן. כן. כן. תגידי קוקו. לא טוטו. קוקו. תגידי כפית. תגידי קוקוריקו. תגידי קוקוריקו. את חייבת להגיד את המילה כף. סף. לא סף. כף. סף. תגידי קוף. סף. תגידי קוף. טף. תגידי כפית. פית. תגידי קקמייקה. תגידי קקה. טאטה. לא טאטה. קקה. טאטה. קקה. טאטה. תגידי קקר. טאטה. לא טאטר. קקר. טאטה. תגידי טוויטר. טוטו. תגידי פייסבוק. טוטו בטאי. תגידי פייסבוק. ביי דודו בדין. תגידי גוגל. טוטו. תגידי גוגל. מה? תגידי גוגל. מה? תגידי גוגל. תגידי קרוקס. טאט. קרוקסי. טאטי.